עצרו אותו. אצלנו עצרו את כל הגברים. באיזה שנה? עצרו אותם, גם אני הייתי בבית סוהר. למה? מפני שחקרו אותי איפה שמתי את הרכוש, את הכסף, את הזהב. באיזה כן, שנה הייתי זה בזה. לא, ב-44. לא, כבר בגטו. בוא נגיד, מתי משהו משתנה מהשגרה שחיית? משתנה, נכנסו, זהו, גרמנים נכנסו, הוציאו את הטלפונים, הוציאו את הכל מהבית, והיה סגור, היינו לרע במתח. פחדנו הכל, ידענו שזה אסון שלנו, לא יכולנו לעשות שום דבר, לא לברוח, תכננו לברוח, אבל לא היה לי אפשרות. ערב פסח, אבא שלי בא הביתה, אמרו שיש רשימה שעוצרים אנשים עשירים, ואנחנו בשורה ראשונה. התפזרנו. אני הלכתי עם אבא ואח אחד, אמא שלי הלך עם 2 ילדים, ו2 אחים הלכו גם כן איזה מקום, בבית חרושת היה איזה מקום שהיה יכול להתחבא שם. היה בשביל לייבש את התה, היה מקום הרבה. עד שגוי אחד תפס אותם, ראו שהם מציצים בחד גדר. ובפסח, טוב, אנחנו ברחנו ליער. חשבנו ללכת איזה גוי היה שם ברומניה. הגויים שם מהכפר, לשלם לו חשבנו שזה זמני את זה. הלכנו לבת דודה שמה, ואחר כך היא באה באמצע הלילה, תברחו מפני שמחפשים אותכם. הלכנו ליער, ושם היינו יום הראשון ביער כל הזמן. עד שבלילה, יום הראשון, לילה אחי הלך לקצה של העיר, לאיזה יהודי לשמוע מה קורה. הוא אומרת, רק את הגברים לוקחים, את הנשים לא נוגעים. אז אבא שלי אומרת, תלכי הביתה, והוא הלך ברגל לסטמר. ושם נשאר, הוא רצה לעשות מרתף עם עוד כמה יהודים, להתחבר במרתף שם בזהו. הוריד את הזקן ולהיות במרתף. אבל התקשרנו איתו, והוא שמע שלקחו אותנו לקחו אותנו בגטו. כשחזרתם הביתה? אז כשחזרנו הביתה, אז אבא לא חזר הביתה. אז מה קורה איתכם? אנחנו היינו בבית עד אחרי פסח. תקף ומיד יום אחרי פסח לקחו אותנו לגטו. בלי כלום. ואיפה בגטו? בסלש. שם היינו חודש ימים. בערך, כן? ושם בגטו עצרו את כל הבנים. עצרו אותו וזהו. ומה עשיתם בגטו? כלום. בגטו בחודש ימים לא עשינו שום דבר. חיפשנו לחם. לא היה לנו לחם. אז מה אכלתם? תפוח אדמה. בישרנו, שוטר אחד אמר, תיקחו בחוץ לארץ היה שומן. לקחנו את השומן הזה, והסקנו תפוח אדמה, ועשינו תפוח אדמה. איך הוא נראה הגטו? בגטו הקטסטרופה. בגטו הכניסו אותנו בבית אחד, ובחדר אחד לפחות 3-4 משפחות. שזה כמה ישנו על הארץ. כמה אנשים? כמה אנשים בזהו? בחדר אחד. 10, 20.
כל פיסת ארץ היה תפוס, תלוי איזה חדר. היינו שמה, נורא צפוף, ושם שמענו את החדשות. שם החדשות אמרו שלוקחים את הבנות, ואחר כך כן, אבא שלי שלח לנו מצוות מר. הלך לחם יבש, טוסטים. הוא הזמין, זוכרת מה שהוא עשה, והוא שלח לנו וזה היה כאן, כן אכלנו. היה לכם קשר עם האבא? לא, כן, אלה, כשהיה לנו קשר בזה, קשה לי לענות לך, אני זוכרת שקיבלנו את זה מהזהו, אבל איזה קשר, כנראה שכן היה קשר עם האמא, מפני שהוא היה ברוסיה, והוא חשב ששולחים אותנו לאוקראינה. הרי הוא היה בקורס. מה? לא הבנתי. אבא היה ברוסיה 8 שנים בזהו, עוד לפני, כן, במלחמת העולם הראשונה. כן, הוא חשב ששולחים אותנו עוד הפעם לרוסיה, כמו שהיה מדובר אז ששולחים את היהודים. אז הוא התנדב לבד לבוא. חיכינו, הסתובבנו בזהו, בגרמניה, בגטו. אתה לא ראית גרמנים, רק הונגרים. הם מילאו את כל התפקידים. איך התנהגו אליכם? לא היה לנו בעיות עם זהו. לא הרביצו אותנו, מפני שגרנו בחדרים, בבתים פרטיים. לא היה לנו שום בעיה. אלא שאחי בא בווגון, אז היית רואה את הגב שלו שהוא באמת לא חזר מהמחנה ריכוז. הרביצו אותם, את כל הבנים, הרביצו אותם, אבל כשהייתי שמה, הייתי בבית סוהר שמה 24 שעות. 24 שעות שמעתי את הצעקות. הרביצו את היהודים, ואני שמעתי את זה. זה קטסטרופה, לשאול את אתה בבית סוהר, אבל היית בבית סוהר. אתה יושב על הארץ, חושך, כן? ואתה שומע את הצרחות. 24 שעות לשמוע את הצרחות, מה שאנשים זה. אחר כך ראיתי מה זה צרחות. ראיתי את הגב שלו, איך שהוא נראה. כחול אדום, כל הגב שזה זה. לא היה פיסה שלא היה לו את זה, ככה הרביצו. לא רק איתו, כנראה שכל את היהודים שעצרו. כל הבנים. מי שנשאר בגטו, הרביצו. נראה. טוב, שבאתי הביתה, אז אמרתי לאמא איפה שחיבינו את הכלי כסף וזהב, אמרתי, אמא בלה, לא חשוב. שאת באת, שלמה. שלקחו אותנו לגטו, אמא התעלפה. התעלפה לארץ. כאילו ידע מה זה, מה הגורל שלו. ונסענו למחנה ריכוז, ובמחזה, אחר כך לקחו אותנו בווגונים. איך שולחים אתכם למחנות ריכוז? הוציא אותנו מהבית, מחדר הבית, ואמרו לקחו אותנו לתחנה רכבת, לווגונים. ניסו אותנו וגונים שזה, עד